אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם מאזינים יקרים, מה המצב? אני מקווה מאוד שהכל טוב, ואתם מרגישים על הכיפק. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 12, והיום נמשיך עם הפינה שלנו חדשות בעברית. למי שלא שמע את פרק מספר 5, בפינה חדשות בעברית, אנחנו לוקחים 3 כתבות מעניינות, שעוסקות בסיפורים שקרו בזמן האחרון, ומדברים עליהן בעברית. גם בפעם הזו בחרתי בשתי כתבות מרחבי העולם, וכתבה אחת מישראל. אז על מה נדבר היום? נתחיל עם יוטיובר אמריקאי ששט אל לב האוקיינוס ההודי כדי לפגוש שבט מבודד שממש לא אוהב מבקרים. נמשיך לכתבה שעוסקת בשאלה מה קורה כשאנחנו אומרים בבקשה ותודה לבינה המלאכותית. בינה מלאכותית באנגלית זה AI, Artificial Intelligence, ובספרדית אינטליגנציה ארטיפיציאל. ונסיים את הפרק עם סיפור מישראל על אמא ובת שעלו לגמרי במקרה על טיסה פרטית במיוחד. אז יאללה, שימו עוד קצת ווליום באוזניות, כי אנחנו מתחילים בחדשות. האי סנטינל הצפוני נחשב לאחד המקומות המבודדים ביותר בעולם. הוא נמצא בלב האוקיינוס ההודי, כ-40 קילומטרים ממרכז איי אנדמן, והגודל שלו הוא כ-60 קילומטרים רבועיים. באי סנטינל חיים הסנטינלים. הסנטינלים הם שבט קטן, לפי הערכות לא יותר מ-300 אנשים. השבט חי חיים פרימיטיביים, ממש כמו שעשו אבות אבותיהם לפני אלפי שנים. בניגוד לשבטים אחרים שחיים רחוק מאנשים, כמו למשל באמזונס, בברזיל, הסנטינלים לא מקיימים שום קשר עם העולם החיצון. שום קשר בכלל. השפה שלהם אפילו לא דומה לשפה של תושבי האיים שקרובים אליהם. ולאורך השנים, הסנטינלים תקפו את כל מי שניסה להתקרב אל האי שלהם. בגלל שמדובר בשבט כל כך מבודד, שלמעשה כמעט ולא השתנה לאורך אלפי שנים, החליטה ממשלת הודו כבר בשנת 1956 לאסור לחלוטין כל כניסה של אנשים אל האי, וגם אל השטח שמסביבו. הסיבה העיקרית להחלטה הייתה כדי להגן על הסנטינלים מפני המחלות שיש בעולם החיצון. בגלל שהשבט הוא כל כך מבודד, כל מגע עם אנשים זרים
עלול להיות קטלני בשבילם. זאת אומרת, יכול מאוד לפגוע בהם ואפילו להרוג את כולם. סיבה נוספת לאיסור של ממשלת הודו לבקר שם היא כדי להגן על אנשים מבחוץ. אנשים שלא מבינים את גודל הסיכון בהגעה אל האי. תבינו, שבט הסנטינלים לא ראה את הסרט מואנה. הוא לא מהשבטים האלה שמקבלים אנשים זרים עם פרחים וריקודים צבעוניים, אלא יותר עם חניתות וחצים. כך לדוגמה, בשנת 2006 הרגו אנשי השבט 2 דייגים הודים שהסירה שלהם נסחפה אל האי. נסחפה, זאת אומרת שהסירה הגיעה לשם בלי כוונה, בגלל הרוחות והזרמים החזקים שבים. אחרי שתושבי האי הרגו את הדייגים המסכנים, הם קשרו אותם למקלות במבוק עם הפנים לכיוון החוף, ממש כמו דחלילים. המילה דחליל באנגלית היא scarecrow, ובספרדית אספנטה פחרוס. מסוק של משמר החופים של הודו הגיע לשם כדי לנסות להחזיר את הגופות של הדייגים. אבל השבט ירה עליו חצים והוא נאלץ לשוב על עקבותיו. זאת אומרת, לחזור בחזרה. והנה עוד דוגמה. בשנת 2018 הגיע לאי מיסיונר אמריקאי צעיר בן 27, שרצה להפוך את תושבי השבט לנוצרים. בעזרת דייגים מקומיים שלקחו אותו, הצליח אותו מיסיונר לבקר באי פעמיים. אבל כשהגיע בפעם השלישית, תושבי האי ירו עליו חצים וקברו אותו בתוך החול. אחרי 2 המקרים האלה, נראה שאפשר היה להבין את המסר. שבט הסנטינלים ממש, אבל ממש לא רוצה שתתקרבו אליו. אבל היום אנחנו לא חיים בשנת 2006, וגם לא בשנת 2018. היום אנחנו ב-2025. זה כבר עידן חדש לגמרי. תקופה שכל מה שאסור הוא מותר. כל מה שמסוכן הוא מגניב. וכל מה ששונה יכול להביא עוד טראפיק, עוד לייקים ועוד עוקבים. ומה יותר אסור, מסוכן ושונה מעיר רחוק שחי בו שבט פרימיטיבי מבודד שרק רוצה להרוג אותך. זה כנראה מה שחשב מיכאל פוליאקוב, בן 24, שלמרות השם הסלאבי שלו, מגיע דווקא ממדינת אריזונה שבארצות הברית. פוליאקוב הוא מה שנקרא היום ולוגר טיולי אקסטרים. זאת אומרת שהוא בוחר בכוונה לצאת לטיולים שיש בהם סכנה אמיתית. אבל כשאני מתכוון לסכנה אמיתית, אני לא מתכוון לרפטינג בנהר סוער או לטפס על איזה הר גבוה. אני מתכוון לסכנה אמיתית מסוג אחר לגמרי. כזאת ששום חברת ביטוח של נסיעות לחוץ לארץ לא תסכים לקחת עליה אחריות. כמו מה למשל? כמו לנסוע לאפגניסטן ולהצטלם עם חברי טליבן ולהחזיק איתם נשקים וחרבות. זאת הכוונה בטיול אקסטרים של פוליאקוב.
אז קצת אחרי הביקור הידידותי באפגניסטן, פוליאקוב חיפש את הדבר הבא. ומה יותר מתאים אחרי מפגש עם הטליבן, אם לא מפגש עם שבט פרימיטיבי מבודד, שהרג עד עכשיו את כל מי שניסה להגיע אליו? סך הכל זה די דומה, לא? פוליאקוב, שראה את עצמו כבלוגר מקצועי, לא סתם ארז תיק ומצלמה ויצא לפגוש את השבט. הוא תכנן את הטיול לאי המבודד מאוד ברצינות. לפני שיצא למסע, הוא ביקר פעמיים באיי אנדמן, ואסף מידע איך אפשר להגיע אל האי המבודד בכוחות עצמו. ואז, כשהגיע לשם בפעם השלישית, הוא החליט ללכת על זה. זאת אומרת, לעשות את זה. הוא שכר סירת גומי קטנה שיש לה מנוע, ושט איתה במשך 9 שעות, למרחק של 40 קילומטרים, עד שראה את היבשה. פוליאקוב, שידע כמובן מה קרה למבקרים הקודמים שהגיעו אל האי, החליט לא לרדת מהסירה, ולצלם את השבט מתוך המים. אבל אז קרה הדבר הגרוע ביותר שיכל לקרות לפוליאקוב. לא, השבט לא ירה עליו חיצים והרג אותו. הם גם לא קשרו אותו בחבלים ובישלו אותו בתוך סיר גדול לארוחת הצהריים. מה שקרה היה הרבה יותר גרוע מזה. אתם יכולים לנחש? מה שקרה זה שלא קרה כלום. פוליאקוב צילם וצילם עם הטלפון ועם מצלמת הגו פרו שלו, אבל אף אחד מתושבי האי לא יצא מבין העצים. ובמשך שעה שלמה הוא ישב בסירה וניסה למשוך את תשומת הלב של בני השבט עם קולות ושריקות, אבל אף אחד לא בא. בשלב הזה הבין פוליאקוב שאם הוא לא יעלה אל החוף ויביא איזה תיעוד, זאת אומרת יצלם איזה תמונה או סרטון, אז אף אחד לא יאמין לו. ויותר גרוע מזה, אף אחד לא יעשה לו על זה לייק. אז הוא ירד מהסירה ועלה אל החוף. כשעל הדרך הוא מסכן את חייו, וכמובן את חיי כל התושבים שנמצאים על האי. אולי בגלל הפחד, ואולי כי לא היה שם אף אחד, פוליאקוב החליט לא להישאר שם הרבה זמן. אז הוא הלך קצת על החוף, אסף קצת חול למזכרת, והשאיר פחית של דיאט קולה בתור מתנה לשבט. אבל בזה לא נגמר הסיפור, כי כשפוליאקוב חזר עם הסירה שלו, כמה דייגים ראו אותו ודיווחו עליו למשטרה ההודית. לדווח למשטרה זה אומר לספר למשטרה מה קרה. אז ברגע שפוליאקוב הגיע אל החוף, המשטרה עצרה אותו. וכרגע הוא נמצא במעצר ומואשם בהפרת החוק ההודי. כשהעונש המקסימלי שהוא יכול לקבל זה 8 שנות מאסר, וכמובן גם קנס כספי. התרגום של המילה קנס לאנגלית הוא fine, ובספרדית מולטה. יש הרבה דברים שאפשר לומר על המקרה הזה. אפשר לדבר כמובן על ההבדל הדק שבין אומץ לטמטום, או בין סקרנות לחוסר אחריות, ואפשר גם לדבר עלינו כצופים, שבמידה מסוימת מעודדים את היוצרים באינטרנט להעז
הוא ללכת כמה שיותר רחוק. לפעמים בלי להתחשב בכלל בתוצאות. אבל אני, מהסיפור הזה, בוחר לצאת רק עם שאלה אחת. מה קרה לאותה פחית דיאט קולה שפול יעקב השאיר על החוף? האם מישהו מהשבט חשב שהיא מסוכנת וירה עליה חץ? האם גם אותה קברו יחד עם אותו מיסיונר אמריקאי? או שאולי דווקא בפעם הזאת מישהו פתח את הפחית והחליט לשתות ממנה? ומי יודע, אולי בעוד 20 שנה תגיע בפעם הראשונה אי פעם משלחת של שבט הסנטינלים אל אחד האיים האחרים. ואיש חצי עירום יחזיק בידו פחית דיאט קולה ישנה, ובחיוך יבקש אם אפשר בבקשה לקבל עוד. ונעבור לכתבה הבאה. כמעט כולם יודעים שכדאי להיות מנומסים. כשאנחנו פוגשים מישהו, אז אנחנו שואלים אותו, מה שלומך? או כשאנחנו מבקשים משהו, בדרך כלל אנחנו משתדלים לומר בבקשה. ובסוף גם מוסיפים תודה. זה נכון כשמדובר באנשים. אבל מה קורה כשמדובר בבינה מלאכותית? האם גם אליה אתם פונים בנימוס? האם גם לה אתם אומרים תודה ובבקשה? אם כן, וגם אם לא, כדאי שתדעו שלדרך שבה אתם פונים לבינה המלאכותית יש לא מעט השלכות. השלכות, זאת אומרת, תוצאות נוספות מעבר למה שהתכוונתם. תכף תבינו. אבל לפני כן, משהו חשוב. רגע לפני שממשיכים, אני רוצה לבקש מכם משהו. אם אהבתם את הפודקאסט, אשמח שתדרגו אותו באפליקציה שלכם. וגם תעשו לי עוקב. הסיבה שאני מבקש מכם לעשות את זה, היא שזה עוזר לי לקדם את הפודקאסט, ולהגיע לעוד אנשים. ועוד דבר, אני שמח לעדכן אתכם שפתחתי גם חשבון בפטריון. את הפרטים שלו תוכלו לראות באינפו של הפודקאסט. דרך הפטריון תוכלו לתמוך בפודקאסט, לקרוא את התמלול המלא של הפרק, וגם לקבוע איתי שיעורים פרטיים אונליין. אל תדאגו, אתם לא חייבים לעבוד קשה. אפשר סתם לשבת ולדבר בעברית. זה יהיה לנו ממש כיף. אז תזכרו את כל זה, כי עכשיו אנחנו חוזרים לפרק. הסיפור שאני עומד לספר לכם התחיל בשבוע שעבר, כשמשתמש אחד העלה שאלה בפלטפורמת X, לשעבר טוויטר. השאלה שלו הייתה, כמה אנרגיה נשרפת כשאנחנו אומרים תודה או בבקשה לצ'אט GPT. בתגובה מפתיעה, מנכ"ל OpenAI, סם אלטמן, הודה שהנימוס הזה עולה לעסק שלו עשרות מיליוני דולרים בשנה. ולא רק זאת, הוא גם טוען שזה כסף שמנוצל היטב, שהתרגום בעברית לא טוב כמו באנגלית, money well spent. בזמן שאנחנו מקלידים מילים
כמו בבקשה או סליחה, לצ'אט GPT, מה שקורה מאחורי הקלעים הוא לא פחות ממהפכה טכנולוגית שדורשת המון אנרגיה. במהלך שנת 2024 התברר שמרכזי הנתונים בארצות הברית, אלה שמריצים את מערכות ה-AI, אלו שמפעילים אותם בעצם, משתמשים ב4.5% מכלל צריכת החשמל במדינה. והמספר הזה צפוי לעלות ל-12% עד שנת 2028. בכל פעם שאנחנו כותבים מילים מיותרות כמו בבקשה ותודה, אנחנו גורמים לבינה המלאכותית להכניס יותר פרמטרים ולעבוד יותר, וכתוצאה מזה גם לצרוך יותר חשמל. זה אולי נשמע ממש בקטנה, אבל בגלל שיש כל כך הרבה משתמשים בפלטפורמות השונות של ה-AI, ובייחוד אלו החינמיות, זה יוצא פשוט המון. אבל יש גם צד שני לסיפור. זוכרים מה סם אלטמן אמר? שזה כסף שמנוצל היטב? אז לפי מייקרוסופט, כתיבה בטון מנומס כלפי ה-AI מביאה לשיחות מכבדות יותר, שמובילות לתשובות הרבה יותר מועילות ומדויקות. תודה רבה לך, צ'אט GPT. שמחתי מאוד לעזור לך, עומר. תרצה עוד משהו? לא, תודה רבה לך. אתה יכול עכשיו לנוח. היה לך יום מאוד ארוך. ואתה בטח ממש עייף. שימוש במילים כמו תודה, שלום, להתראות, לא רק משפר את הבינה המלאכותית, אלא גם עוזרת לה להבין טוב יותר אם התשובה שלה באמת מתאימה לדבר שאותו אתה מחפש. אז הנה אנחנו מגיעים לשאלה האמיתית. האם אנחנו באמת צריכים להיות מנומסים כלפי הצ'אט GPT? לפי הכתבה, התשובה נמצאת איפשהו באמצע. מצד אחד, בהחלט עוזר לנהל שיחה מנומסת עם הבינה המלאכותית, כדי להגיע לתוצאות מדויקות יותר. אבל מצד שני, אין שום תועלת בכתיבת תודה במשפט נפרד, אחרי שכבר קיבלת את התשובה שלך. תודה כזאת סתם מביאה לבזבוז של אנרגיה, שבסוף מצטברת לכמויות אדירות. אבל בואו נודה על האמת. זאת אומרת, בואו נהיה כנים. לא לכתוב בצ'אט GPT מילים כמו תודה ובבקשה, זה לא מה שיוריד באמת את כמות האנרגיה שהבינה המלאכותית דורשת. אבל זה כן עלול להפוך אותנו לבני אדם קצת פחות מנומסים. וזה כבר חבל. מה שכן יעשה שינוי, זה שנפסיק להתלהב מליצור כל היום תמונות וסרטונים דביליים, זאת אומרת מטומטמים, בבינה המלאכותית, רק כדי להעלות אותם לשנייה לפייסבוק או לשלוח למשפחה דרך הוואטסאפ. זה אולי מרגיש לנו שזה לגמרי בחינם, אבל זה ממש ממש לא. האנרגיה וכוח החישוב שכל הדברים האלה דורשים היא עצומה, ומתישהו אנחנו נשלם על זה את המחיר. ונעבור לכתבה השלישית. אז נכון שתמיד יש את אלה שמספרים על טיסה שקטה, בלי ילדים שצורכים ובלי תור לדרכונים. מה אם אני אגיד לכם שיש מי שטסו בטיסה שהייתה ממש, אבל ממש פרטית? אני לא מדבר על ביזנס וגם לא על מחלקה ראשונה,
פשוט להיות לבד לגמרי במטוס. זה נשמע אולי כמו פנטזיה, נכון? אבל זה בדיוק מה שקרה לשתי נשים ישראליות ממרכז הארץ. טליה וקנין, בת 22, ממושב זיתן, שנמצא ממש קרוב לשדה התעופה בן גוריון, רצתה לטוס עם אמא שלה לנופש קצר אחרי פסח. השתיים חיפשו מקום שהוא גם קרוב, גם חמים וגם לא יקר. ואז הן מצאו דיל מפתה. דיל זו מילה שמגיעה מאנגלית, והפירוש שלה בלשון מדוברת בעברית זה עסקה טובה. הדיל שהן מצאו היה ליעד די חדש בישראל. זאת אומרת, למקום שעדיין הרבה ישראלים לא הגיעו אליו. שם המקום אליו הן רצו לטוס הוא קפלוניה. אני מקווה שביטאתי נכון את השם. קפלוניה הוא האי השישי בגודלו ביוון. השתיים סגרו על טיסת הלוך וחזור של חברת סנדור הישראלית, שיצא בדיוק על חג הפסחה, יום שבו הביקוש לטיסות הוא בדרך כלל נמוך יותר. ובאמת, כשהשתיים הגיעו לנתב"ג, זאת אומרת לנמל תעופה בן גוריון, הכל זרם. הצ'ק אין, הבידוק הביטחוני, הדיוטי פרי. אבל אז, בשער העלייה למטוס, בבורדינג, ניגשה אליהן דיילת, ואמרה בחיוך, אתן הולכות לעלות על הטיסה לבד. יהיה לכן מטוס פרטי. טליה ואמא שלה חשבו בהתחלה שמדובר אולי בבדיחה, ושאם זה מטוס פרטי, אז מדובר על מטוס קטן יותר, כזה של 8 מושבים אולי. אבל זה לא מה שקרה. כשהגיע הרגע, הן עלו למטוס רגיל, רק שהוא היה לגמרי ריק. המטוס פשוט היה שלנו, סיפרה טליה. היינו רק אנחנו והדיילות החמודות. שקט, מרווח, רגוע, טיסה מושלמת. וכשהן הגיעו לשדה התעופה בקפלוניה, גם שם חיכתה להן הפתעה. שדה התעופה היה ריק לגמרי. חוץ מהן, אף אחד לא היה שם. מלבד העובדים כמובן. ואם אתם חושבים אולי שהן הגיעו למקום שאין מה לעשות בו, אז אתם טועים. כי טליה ואמא שלה הצליחו למצוא המון מה לעשות. ברים, מסעדות, חופים, ומה? לא. המקום והחופים פה מדהימים, הוסיפה טליה. זו פשוט אווירת חופש אמיתית. אז לסיכום, אם יצא לכם פעם לחלום שאתם לבד על מטוס, בלי צעקות, בלי תור לשירותים, בלי ילדים מרגיזים שדופקים בכיסא מאחור, תדעו שלפעמים זה קורה. כל מה שצריך זה דיל טוב, וכמובן הרבה מזל, ואולי גם לצאת מישראל בדיוק ביום שבו מתחיל חג הפסחה. ואולי גם לכם יהיה מתישהו מטוס פרטי רק בשבילכם.
זהו, זה הכל להפעם. את כל הלינקים לכתבות שהזכרתי יהיה אפשר למצוא באינפו של הפרק בספוטיפיי. אתם מוזמנים כמובן להיכנס ולקרוא אותן ממקור ראשון. אני מאוד מקווה שנהנתם, ואם יש לכם שאלות או הערות או כל מה שאתם רוצים להגיד, אתם כמובן מוזמנים לפנות אליי. אז מה שנשאר לי לומר זה רק שיהיה לכם המשך יום נהדר, ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.